פעם, אני מיכל. אז אני כל רגע אמורה לצאת. עכשיו השעה 9:31, אני חולה על כלבים, איזה מתוק. אז אני יוצאת לתל אביב. וואי, עדיין לא שתיתי, עדיין לא אכלתי. וחשוב בבוקר לאכול, לפחות בשבילי. אם אני לא שותה ואוכלת, אני פשוט לא מתפקדת אחרי זה. זה נותן לי מלא אנרגיות. אני ממליצה לכם גם, אם אתם רואים שאתם כזה עייפים במהלך היום, וואלה, נשנשו איזה משהו בבוקר. שתו מים. אני מרגישה שאני אומרת את זה בכל ולוג. יאס. אז חשבתי למה לא לאכול את השאריות סושי מאתמול מארוחת ערב. וואלה, אני מאלה שמסוגלים לאכול סושי כל יום, כמובן שאני לא עושה את זה. כמו שהבנתם, אני מכורה. מה אתם הכי אוהבים לאכול? סושי, המבורגר או פיצה? וואי, בחירה קשה. אצלי זה ממש תלוי במצב רוח, אבל נראה לי אני אלך על סושי. טוב, אני הולכת לגרות אתכם. מי שלא אוהב סושי בטח לא מתגרה בכלל. הנה, ממש עושה לכם, כמו שהביוטי גורוז עושות. זה האודם שלי. אוה גאג. גן עדן בפה. איזה מאמי. זה מחליף לי רקעים לכלבים כל שנייה. הראיתי לכם את הקונספט הזה. תראו, ניקיטה קנה לי מגן מאלי אקספרס. ממש אהבתי אותו. אפשר גם כאילו להסתיר. אי אפשר לראות אותי דרך המצלמה. חבל שאין מקדימה. יו, אתם מכירים את זה שאתם מרגישים כאילו מישהו צופה בכם? חייב לעשות מחסה גם למצלמה הקדמית. קיצר, החלק הזה ממש מגניב. זה גם יכול ככה לשמור על המצלמות, אם נגיד הפלאפון נופל, שהן לא ייפגעו. וזה מגניב גם. זה הולך ככה, ואז אני יכולה פשוט ככה להושיב את הפלאפון ולראות מה שבא לי. החלק הזה, זה מגנט שאפשר פשוט למגנט לכל מיני דברים. למקרר? לא. זה מתאים למגנט שיש באוטו. סושי טמפורה זה החיים. איך אני אוהבת את הכריכים האלה. מה שכן, אני צריכה לחמם אותו. טוב, יאללה. טוב, אני הגעתי לתל אביב, עכשיו אני בדרך לסוכנות שלי. הגעתי לבניין, אז יש לי עכשיו שתי פגישות, ואני מקווה שילך טוב, אני אספר לכם אחרי מה היה, ואני גם הולכת לפגוש מישהו מאוד מיוחד, שהרבה זמן לא ראיתי, שאני סופר מתרגשת. הגעתי. היי! תשימי קולות של מחיאות כפיים וקהל שמעריץ. יאללה. היי כולם, תראו עם מי אני. אחרי 100 שנה! ליטרלי, לא זוכר מתי ראיתי אותה. אני חושבת נפגשנו לפני 50 שנה, אולי יותר. אבל זה מוזר, כי אני מרגיש שכן ראיתי אותך, כי עשינו כל כך הרבה שיחות וידאו, ואנחנו מדברים כל דקה בערך. זהו, אני אמרתי לו, תקשיב, אני מרגישה כאילו פגשתי אותך אתמול. וואי, גם אני, זה ממש מוזר. כן, כאילו, פשוט אני רואה אותו עכשיו במציאות, אבל זה לא כזה מוזר. וואי, הרבה השתנה גם. יואו. וואו. אגב, כאן הסוכנות שלנו, וסיימנו את הפגישות, גם אלרום היה. כן, הייתה לי פגישה מאוד סודית. לא יכול לספר לכם עליה. לאן הולכים? לאן הולכים? יאללה, שרונה, שנוכל לשבת ולדבר, להשלים פערים. כן, קיצר, הפגישה הראשונה שלי הייתה משהו שקשור להופעות. להגיד או שלא? אני לא יודעת אם להגיד. אני לא יודעת. לחשוף? מה אתם אומרים? אם יהיה פה 5,000 לייקים... ממש! למה? לא יהיה. היא תחשוף לכם. אבל אני בטוחה שבעתיד אני אעדכן על זה, מה שכן אני רק יכולה להגיד שהייתה פגישה עם... אנשים מהתעשייה. אני יכולה להגיד המפיקים של הפסטיגל, או שעדיף לי שלא להגיד את זה. יכול להיות יהיה משהו בעתיד, אני עוד לא יודעת, זו הייתה רק פגישה ראשונה. מיכל בפסטיגל, תקשיב. לא, ממש לא. זה לא, כאילו, הלוואי, אבל זה לא יקרה. זה יקרה. זה לא יקרה. אני מאמין. נראה לי שם יש תחנה. סבבה, היא מלא, כמעט נתקעתי בעמוד. טוב, זו התרגשות לראות את אלרום. אני לא רלוונטי יותר. לאף אחד לא אכפת. רלוונטיות זה משהו ששווה לה. ביפ! שנינו מחוסנים. כן! אז אני מרגיש בטוח להיות ליד מיכל. או! אני תמיד הרגשתי בטוחה לידך, כי אתה משרה בי ביטחון. מה, גם אם היה לי קורונה חס וחלילה?
לא, פשוט אני סומכת עליך. אה, אוקיי, אוקיי. והפגישה השנייה, זה פשוט ללכת לרואה חשבון של הסוכנות שלי. פגישה שהיא פחות רצינית, פחות מעניינת. וואי, יש מלא אנשים. מלא אנשים בתל אביב, אבל עדיין צריך להיזהר. כן, הרבה זמן שלא היינו בקניון TLV. אני מרגישה כאילו, וואו, חזרתי ל-2019. נכון, כאילו חזרנו אחורה בזמן. כן. מעניין מה השתנה. וואו, בטח הכל. פתאום אנחנו במקומות שאימא, אני לא זוכרת איך הם נראו כבר. תקשיבו שרקן, אין פה אף אחד. וואי, ביחס למה שהיה פה לפני הקורונה? וואו. אין אדם. הייתי בקניון, בשביל קניון, הרבה הרבה זמן. וואי, נכון, באופן כללי, בקניון? לא זוכרת מתי פעם אחרונה הייתי. יואו, סוס! אומייגאד! יש פה קיר קרה עם סוס! וואי, מרח. יאללה, תעלה. וואי, מרחוק זה נראה אמיתי, ואז מתקרבים ורואים שזה... זה, מי שלא יודע, זה דוד של ביניה. אלרון קורא לו ביניה. למה? איך קוראים לו? ביניה, והכינוי הישראלי זה בני. אה, זה לא ביניה? לא, אבל זה אחלה שם, ביניה. החיים שלי היו שקר. אני אף פעם לא נכנס לקניונים, כאילו, אני לא קונה בקניונים. חוץ מהזריאלי שפעם הייתי נכנס לכל מיני מפגשים וכאלה. כן, אני גם בדרך כלל, כשאני בקניון, אני סתם מסתובבת, סתם. כן, כי אני נגיד בגדים וכאלה, אני מזמין מהאינטרנט ו... כן, תכלס. אני לא רואה פואנטה בקניון. אה, אני נכנסת לקניון כדי לאכול. בא לי לאכול. את רעבה? האמת אני, כן, מה, אתה רוצה לאכול משהו? יש לי אוכל בתיק, יש לי תפוע. וואו, יפה, מי זה? יואו, כל הקניון שלנו. כמה זמן לא הייתי על מדרגות נאור. טוב שאתה מגזים. אני כאילו פעם ראשונה לא מרגישה מובכת לצלם ולוג, כי בקושי יש אנשים ובקושי מסתכלים עליי. כן, וואי, אבל אולי דווקא עכשיו יותר שמים לב אלייך, כי יש פחות אנשים. אה, נכון. אהה. אופסי. תראו איזה חמודה, איזה מתוקה. הולכת להביא את ההזמנה. איך היא מבולבלת? מה קרה? למה את מבולבלת? מיכל, למה את מבולבלת? איזה חמודה. שמישהו יעשה לזה אדיט. לייק יו, לייק יו. מה הזמן? תעשי לנו... אני אעשה לכם... מוקבנג הול. מוקבנג. קולה. קולה. הללויה. הזמנתי נאגטס. רוטב חמוץ מתוק. מלא רטבים. וצ'יפס. גדול. פריטי בייסיק. בתיאבון. יאללה. זה חם. חם. כן, זה מה שאני אוכל. אז אוו, בריא. מזון בריא. חמודות, מתוקית, לאן את הולכת? איך אני אוהבת יונים. אני אוהב יונים ויש לי יונת מחמד בבית. יא, פעם הייתה לי יונה. באמת? כן, הייתה לי יונה גם ששמרתי עליה. באמת? היא הגיעה אליי צולעת. מה? טיפלתי בה כמה ימים, ואז אחרי שהרגל שלה כאילו... החלימה? החלימה, אז זהו, כאילו אמרתי לה... שיפרת אותה. כן. אמרת אותה תעופי מפה. לא, מההתחלה אמרתי לה, את יכולה ללכת לאן שבא לך. אבל היא נשארה בחצר שלי. כן. אז הייתי מביאה לה אוכל, וזה, עניינים. ממש יונת מחמד. כן, ואז יום אחד כאילו זהו, כבר היא הייתה צריכה מישהי שתעזור לתנופה. אז עשיתי לה תנופה, ואז היא הצליחה לעוף. יואו, היה כזה פרק במופספורק. באמת? כן, שהיה להם, לבובסורג פטריק היה ילד ואז בסוף הם כזה אמרו לו, מתופף. אז ביום החמישי, שישי, משהו כזה, פשוט כזה עזרתי לה לעוף והיא הצליחה לעוף ונפרדנו. לא. כן, מתגעגעת אליה. זה מקום יותר טוב עכשיו. הייתה חמודה כזאת. גם היא הייתה לבנה כמו היונה שראינו. וואי, אולי זאת סתם לא. בטוח. רק דיברנו על יונים ותראו כמה יונים. אומייגאד, הן אוכלות! בתיאבון יונים! איזה מתוקות! תראי את זה יפה זה. כן, כמו בחול. יו, אי אפשר לראות, אבל יש כאן קשת בענן. ותראו, יונים הן שוטות מהמים כאן. איזה מתוקות! בוא נלך לסרונה. כמה זמן לא היית בסרונה? 1,001,000 שנה! וואו, תראו איך משפצים כאן. זה מטורף, זה נראה כמו עיר ענקית. נכון, זה נראה כמו משחק מחשב? כן, זה נראה כאילו אני יכולה להזיז אותם, לעשות מה שאני רוצה. או, לבנות חווה, אתם זוכרים את המשחק הזה? פארמוויל. כן, אומייגאד. הגענו. איזה מקום אתם יותר אוהבים בתל אביב? שרונה, עזריאלי, או? סנטר. אני הכי אוהבת את שרונה. אני גם, אבל לפעמים פה צפוף מדי פה. כן.
וואי, עכשיו אין אנשים, בקושי. תראו איזה יפה הסוכן. ככה אני מעצב את החדר שלי. זה הולך לראות ג'ונגל, ותראו את היד הענקית הזאת, שאפשר לשבת עליה? יואו! ממש מישהו מחזיק אותך. שבת. אני לא מגיעה. אה? לא, אני לא מגיעה. להרים אותך? לא, אני נמוכה מדי, לא מצליחה להגיע, לא נורא. האטרקציה הכי מרגשת שראיתי בזמן האחרון. טוב, כי אני לא יוצאת מהבית, אז כל דבר מלהיב אותי. אומייגאד, מיניון. איזה מטור. יש פה את הכוכב מספר 1 של יוטיוב. שזה הרמן החריף. אומייגאד, לא ניסיתי את הרמן הזה. וואי, ניסיתי וזה טעים ממש. באיזה טעם זה? קארי הודי. יואו, אני אוהבת. טעים ממש. אני אקנה את זה. כל השאר ניסיתי. יאללה, מצלמים תמונה לאינסטגרם. רגע, צריך להתקרב. רגע, מה נעשה? איזה פוזה? איזה פוזה? מה? שנייה, לא, אנחנו נראים מוזר וכולם מסתכלים עלינו. כולם מסתכלים עלינו. מביכים. ואנחנו הולכים הביתה. נפרדים. לא, נתראה עוד שנה. רגע, אשכרה, הפעם הבאה שאני אראה אותך? וואו. מי יודע מתי זה יקרה. אימאלה. פתאום זה שבוע הבא כזה? יו, ואני רוצה מתישהו להקליט איתך פודקאסט. כן. בואי נעשה את זה. הפינה השקטה עם מיכל מצון. למי שלא יודע, גם לאלרום יש פודקאסט מדהים, ובקרוב פרקים חדשים. אמן. וגם אצלי, אז תתכוננו. אני אוהב אותך, היה לי כיף. אני לא רוצה לעזוב אותך. ביי. יאללה, ביי. אל דבר איתי. תמחק את המספר שלי. איך, איך, אל תיגע בי. לכי. טוב, אז אני בבית עם ניקוש. אם אתם זוכרים בבלוג הקודם, אמרנו לכם שיש לנו הודעה מרגשת בשבילכם. אז היו לכם כל כך הרבה ניחושים, מלא דברים לא נכונים. האמת שהייתה לי הרגשה שזה יהיה קשה. הפעם עשיתי משהו לא צפוי בעליל. כל מי שאמר שאנחנו הולכים להתחתן, שאנחנו רוצים להביא עכשיו ילדים, שאנחנו רוצים לאמץ כלב, אז אנחנו עדיין לא מוכנים לכל הדברים האלה, אבל זה גם יבוא בזמן שלו. אנחנו עוברים לגור ביפן. לא. לא, עדיין לא? אולי איזה שנה ככה בשביל הכיף. אז אני מקווה שההודעה הזאת לא תאכזב אתכם. ואם כן, אני מתנצלת. הרבה מכם ממש אהבתם את ולוגמס שהיה בדצמבר. קיבלתי כל כך הרבה הודעות של מיכל, תעשי שוב פעם ולוגמס. זה משהו שחשבתי עליו כבר מלא זמן, ופשוט העדפתי לא להגיד לכם, כי רציתי כאילו להפתיע אתכם. אגב, מי שלא יודע מה זה ולוגמס, אני אשים לכם קישורים לפלייליסט של 2019 2020, ממש בקרוב פסח, וזה אומר שהולך להיות חופש ממש גדול. אז חשבתי, למה לא לעשות משהו משלנו, משהו ישראלי, כי ולוגמס זה בא מחול, ולא ראיתי אף אחד בארץ עושה את זה. בקיצור, אני הולכת לעשות לכם ולוגמס בפסח, אבל זה לא הולך להיות ולוגמס, אלא ולוג מצב! זה גאוני. שזה בעצם מורכב מהמילים ולוג ומצא. אז בחופשת פסח הולך להיות לכם כל יום ולוג, ככה שיעביר לכם את הזמן בחופש או לא בחופש, לא יודעת מה תעשו. וניקיטה הולך להיות איתי בכל הוולוג מצא. אם אתם רוצים לראות את כל הוולוג מצא, תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, אני עושה את זה מעל הראש שלך. תפרגנו בלייק, זה ממש עוזר לקדם את הוולוגים. ואם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו אפיקומן. אז אנחנו מקווים שנהנתם מהוולוג ושיהיה לכם יום נפלא. ביי ביי. ביי.